דרך חשובה זאת מההרצאות, אני מכיר את זה, מתרגל את זה. אוקיי. באופן עולמי? כן. אוקיי. זה לא מספיק, צריך כל שעה. צריך מדי שעה. סתם, ברור, אוקיי. זהו, ואז בעצם היו, הייתה איזו תקופה, היו רגעים כאלה שאמרתי, וואלה, אולי לא הבנתי פה משהו. אולי לא הבנתי עד הסוף. לא בטוח שהבנתי עד הסוף. אוקיי. אני ספסתי משהו, ואז כאילו ראיתי עוד פעם הרצאות, גם אותן הרצאות שכבר ראיתי, וסתם בשביל לחזור אולי משהו. אז ראית שוואלה פתאום מוסיף איזה מילה, פתאום שמעת עוד מילה, לא? לא, ראיתי שאני כבר מבין, אבל משהו עדיין לא... אני מבין... אז תשמע את ההרצאה עוד פעם, תראה שיש עוד מילה. לדוגמה, אתה שומע את המילים, אבל אתה לא שומע לסדר שלהם. מה המשמעות הסדר של המילים? למה הוא אמר את המשפט הזה ככה, כשהוא יכל להגיד את אותו משפט גם אחרת? למה הוא אמר את זה דווקא לך? למה הוא לא אמר את זה הפוך? אוקיי, בוא נמשיך. אז מה אתה רוצה לשאול? מה אתה רוצה לשאול? אני אמשיך לספר, שפשוט הרגשתי שאני כבר לא בטוח במה שאני אומר. לא בטוח כל כך מה אני מתכוון, בכלל עם בלבול כזה ש... שאני קישרתי אותו לחוסר הבנה של איזה עניין, של משהו לא... משהו פספסתי פה. אוקיי. ומה השאלה? אז מה השאלה? השאלה היא... שמה... כאילו אולי נתח מה בדיוק, מה בעצם קרה עכשיו, כאילו... כי אמרתי לעצמי, לא, לא הבנתי משהו, לא הבנתי משהו, ואז ראיתי, לא ראיתי שכן הבנתי, כאילו... שכמו שאני חושב, ככה זה... יש פה שניים, יש פה האם הבנת או לא הבנת את מה שאמרת בווידאו, זה אחד. שתיים, שאתה לא בטוח במה שאתה אומר. מה מרכז השאלה? איפה מרכז השאלה? איפה מרכז הדבר שמציג לך? אבל אלא בטוח שמה שאני... יפה, לכן בוא נתמקד בזה. לא אם הבנת או לא הבנת או לא הבנת, נתמקד מה שמציג לך יותר. אז מה מציג לך יותר? שאתה הגעת למצב שבו... שבו לא בטוח בעצם. אוקיי. מה זה, מה מציג לך בזה? מה זה, בוא ננסה להבין מה זה לא בטוח בעצמי. תן דוגמה. נגיד אני... רק תשים לב שאתה עכשיו מעלה את ההתנגדות שהעלתה אותה בחורה שהייתה מדריכה. מה היא אמרה? צריך בטוח, לא יודעת מנוגדות. נכון, מה אתה אומר? מה אני אמרת לך? דעות מנוגדות, לא, יביא לך את שני הצדדים. רגע, אני כבר לא יודע מה לעשות, אני לא יודע מה לעשות, אני לא בטוח בעצמי. אוקיי. אוקיי. אתה שם לב לזה? כן, כן. זה בדיוק אותו דבר, בדיוק אותו דבר. אני גם יודע שגם במצב של הלא בטוח בעצמי, היה לי בסך הכל, בסך הכל דבר בסדר עם זה, לקח לי זמן. אבל לא מספיק בסדר. אבל לא מספיק בסדר. כי אם זה היה מספיק בסדר, לא היית אומר שזה לא בסדר. טוב, אנחנו... אוקיי, אז בוא ננסה להבין, בוא ננסה לדבר על משהו קונקרטי. אתה כרגע אמר משפטים, אתה לא בטוח בהם. בוא נדבר על משהו מההווה. אז בוא נדבר על זה, נו, נדבר. בוא, לא, עכשיו אין משהו שאני לא... לא, אוקיי, באופן כללי, באופן כללי. לפעמים בלם נגיד מדבר, אתה מדבר ואתה מרגיש שאתה לא בטוח בעצמך. מה זה אומר? לא בטוח בעצמי פירושו. שאתה מתחיל לצאת מהחוויה שאומרת רק אני צודק, לחוויה שאומרת גם אני צודק. זה משמעות הדבר. כן. ואתה כל כך מצליח לראות שאולי ההפך נכון, אתה כך שאתה אומר, אולי אני בכלל טועה. שזה כבר בלבול, אתה אומר, אולי רק הוא צודק. מה האמת? ששניכם צודקים. בסדר, עכשיו השאלה מה אתה מחפש? אם אתה מחפש את הדאווין, תגיד, מה פתאום? רק אני צודק, מה פתאום שאני אשאל שאלות? אם אתה מחפש דאווין אחר, נגיד אני אלוהים, תשאל, אולי הוא צודק, אולי הוא צודק, ואז תרגיש את האלוהים, כי אני מבין את כולם. שוב? אני אומר, השאלה מה אתה מחפש? אם אתה מחפש להישאר באגו קטן, אל תשאל שאלות, אל תבדוק שום דבר, אתה צודק, זרום, תקשיב לשיר, תהנה ממנו, סע הלאה. אבל אם אתה מחפש לפתח, ליצור, לבנות, להביא דברים מלמטה, לגלות אוצרות, או אולי בסוף תחפור כל כך עמוק שתגרום לפיצוץ כדור הארץ, גם זה יכול להיות. מה שאתה צריך לעשות, כי לקחתי את אותו תהליך וראיתי את ההיפוך. כי אם אתה חופר, אתה לא תמיד מוצא אוצרות, אם אתה חופר לפעמים זה קובר אותך.
לפעמים אתה עושה פיצוץ, לפעמים פתאום יוצא משהו ושוטף את הלפעמים את הבורה ברעידת אדמה. בכל מקרה, מה שאני אומר, זה שאם אתה חופר כדי לגלות דברים על עצמך, בסוף אתה מגיע למצב, לנקודת מבט, שאתה רואה את כל נקודות המבט באופן שווה. ואז אתה סוג של אלוהים. כי כל דבר, אתה רואה את ההיפוך, טוב לך תמיד, אתה כאילו בכל הזוויות אתה מתחבר. למה סוג של? סוג של. וכי מה זה אלוהים? כשאומרים אלוהים זה גם סוג של אלוהים, לא? כשאתה אומר אני לא בטוח בעצמי, פירושו, אני פחות מפחד, לא בטוח בעצמי, זה יותר מפחד. מצד שני זה פחות מפחד להיות טועה. סגל, מה אמרנו על הבחורה קודם? שאומרת רק אני צודקת, אתה אשר אמרת זה נותן לביטחון עצמי. מה אמרתי לך? זה גורם לכך שהיא תפחד יותר שאולי לא צודקת, כי אתה צריך לשמור על משהו יותר מוגדר. כי אם זה יותר מוגדר, יש יותר סיכוי שתיתן. כשאתה אומר אני לא בטוח בעצמי, פירוש, אני מפחד שאולי אני טועה, אבל בצד שני, אני פחות מפחד לטעות, כי אם אני לא בטוח בעצמי, אז מהצד שאני לא בטוח בעצמי, אני כבר לא יכול לטעות, כי אני לא חושב, כי אני לא חושב שאני צודק. מהצד שאני בטוח בעצמי, אני מפחד לטעות. מהצד שאני לא בטוח בעצמי, תסתכל על פעם, תאמין כאילו? בתוכך, נגיד שאתה 50% בטוח, 50% לא בטוח. עכשיו, ונגיד שאתה רוצה להגן על הדעה שלך, להגן, אז מי מפריע לך להגן על הדעה שלך? 50% שאתה לא בטוח. אבל מהצד שאתה לא בטוח, אין לך גם על מה להגן. אז מי גורם לך לחשוב אולי אני אתה? הצד שאתה בטוח. הצד שאתה בטוח, אולי אני אתה, אולי אני לא צודק. אוקיי, אז מי מפריע לך לחשוב שאתה צודק אותי? הצד שאתה לא בטוח. אבל מהצד שאתה לא בטוח, אתה גם לא מפחד לטעות, כי אתה אומר, אני בכלל לא חושב שאני צודק. אז מי מפריע לך לישון בלילה בשקט ולהגיד, לא אכפת לי לטעות? הצד שבטוח. בדיוק. זאת אומרת, כשאתה פחות בטוח בעצמך, מצד אחד זה מפריע לך להגן על רק אני צודק, מצד שני זה מקרב אותך למקום של אני לא צריך להיות רק צודק, גם השני צודק, בשביל מה אני, למה אני בכלל פחד, אני... אתה הבנת את זה? כן. תסביר. שאם אני כאילו... קודם כל, אם אני לא בטוח בעצמי, אז כאילו... נגיד שאתה לא בטוח בעצמי, אם אתה בטוח בעצמך ב-100%, יש לך 100% ביטחון, אתה לא מפחד לטעות, אתה בטוח 100%. אם אתה 100% לא בטוח בעצמך, אתה גם לא מפחד לטעות. אתה לא יכול לטעות, אתה לא בטוח בעצמי בכלל. איפה מתחילה הבעיה? שאתה 50% בטוח, 50% לא בטוח. בדיוק. ואז מה הבעיה? שמהצד שאתה בטוח בעצמך אתה רוצה להיות צודק. אז מי מפריע לך לחשוב שאתה צודק? הצד שאתה לא בטוח. ומהצד שאתה לא בטוח אתה רוצה להיות בלשום בלילה בשקט. ומי מפריע לך? הצד שאתה חושב שרק אתה צודק. אוקיי. תסביר. שכשאני בטוח בעצמי מערער אותי על הלא בטוח? נכון. ו... כי הוא מפריע לך לחשוב שרק אתה צודק. אוקיי. זאת אומרת, אם הייתי מבין שאני גם צודק וגם בטוח וגם לא בטוח, אז... מצד שאתה בטוח, לא. אם היית פעם אחת מגיע או בטוח ב-100% או לא בטוח בשום דבר, השתחררת. ה-100% זה כאילו... אם אתה בטוח ב-100% שאתה צודק, אין שאלה. אם אתה ב-100% לא בטוח בשום דבר, אז אתה לא יכול לטעות. כי אני לא אומר ששום דבר רק אני צודק, אז איך אני אתן? אני לא יודע כלום, מי שלא יודע כלום איך יכול לטעות. אבל הבעיה היא שהבן אדם הוא מעורבב, שהוא גם בטוח וגם לא בטוח. עכשיו, מהצד שהוא בטוח והוא רוצה להיות יותר בטוח, זה שהוא לא בטוח זה דופק אותו. אבל מהצד שהוא לא בטוח והוא מנסה לשחרר אחיזה, כדי שהוא יוכל, כדי שהוא יצטרך פחות לשמור על הדברים שלו, כאילו אם כל הכסף שבעולם שלך, אתה לא יכול לאבד אותו. ואם אין לך בכלל כסף, אתה גם לא יכול לאבד אותו. איפה הבעיה? שיש חלק יש, חלק אין. עכשיו, אם אתה רוצה למשוך למקום של אני לא צריך לשמור על שום דבר, אז הכסף שיש לך מונע ממך. אם אתה רוצה למשוך למקום של אני רוצה שכל הכסף יהיה שלי, אז הכסף שאין לך מונע ממך את הצד השני. עכשיו, איפה אתה רוצה למשוך? אתה רוצה למשוך למקום של רק אני צודק?
אתה צריך להיות יותר ודאי בעצמך. אתה רוצה למשוך למקום של כולם צודקים, אתה צריך להיות פחות ודאי בעצמך. אם אתה רוצה להגיע למצב של רק אני צודק, כל דבר שאתה לא בטוח, תבדוק אותו עד הסוף, כדי שתהיה בטוח שרק אתה צודק. אם אתה אומר, לא, אני לא רוצה להגיע למצב שרק אני צודק, אני רוצה להגיע לכיוון השני, אני רוצה להגיע למצב שכולם צודקים. מה אם כולם צודקים? גם כן אני בשקט נפשי, אתה צריך לעשות תהליך הפוך. כל מה שאתה חושב שרק אתה צודק, תן לזה מכות עד שכולם יהיו צודקים. ואם אתה לא יודע מה אתה רוצה איזה צעד, אז אתה סובל באמצע. אתה יכול, אבל זה כמו שכוס, אחד לפה, אחד לפה, אתה יכול. מיטת עינויים, אחד צד ימין, אחד צד שמאל, אתה יכול, בסדר. תלוי מה אתה רוצה. אם בא לך שיגרדו לך את הגב, תמשוך פה, תמשוך פה, הנה התמתחות. אבל אם לא, אבל אם אתה אומר, חברים, אתם יותר מן המושכים אותי, תעצרו. אז אתה צריך להחליט, לא, ללכת ימינה, ללכת שמאלה, מה אתה רוצה, תחליט. אנחנו הבנו, נמשיך בפעם הבאה. כן, על זה? לא. אז נוסע.